פרופסור עוזי רבי, שבת שלום, תמר אלמוג, אליאור לוי, ועורך הדין דוד פורר. שלום לכם, אנחנו פותחים עם מה שמדווח בעזה לפחות על פעולת חיסול של ישראל, כשהיעד, שלא ברור אם עדיין הצליח, הוא בכיר בחמאס, אליאור. נכון, אנחנו מדברים על תקיפה שבוצעה בשעות אחר הצהריים באזור רפיח, כאשר יעד התקיפה הוא מוחמד שבנה. מוחמד שבנה הוא מפקד חטיבת רפיח. עכשיו, התקיפה הזאת מואב בוצעה נגד המחת באזור מחנה הפליטים שבורה ושכונת חששין. אלו שני אזורים שנמצאים בחלק היחסית דרומי של העיר רפיח, כאשר שני האזורים האלה, גם שבורה וגם חששין, כפי שאנחנו רואים גם על המפה, הם מרכז הכובד של הזרוע הצבאית של חמאס ברפיח, ושם גם בוצע ניסיון התקיפה. אגב, באזורים הללו גם נמצא הבסיס של מנהרות ההברחה של חמאס, המיתולוגיות, עוד מהעשור הקודם, שם בעצם הכל התחיל. עכשיו, לגבי המחת עצמו ועל חטיבת רפיח, אז צריך לומר, חטיבת רפיח איננה חטיבת העילית של חמאס. יש חטיבות, או היו חטיבות חזקות ממנה שצהל נלחם בהם, וגם מפקד חטיבת רפיח הוא לא המחת העילית של הזרוע הצבאית של חמאס. ונזכיר, ישנם מחתים גם באזורים אחרים כמו חאן יונס וכמו העיר עזה, שעדיין הצליחו לשרוד את המתקפה, הם עדיין נמצאים בחיים. ודבר נוסף, גם אם החיסול הזה התבצע בהצלחה ומוחמד שבנה אכן נהרג, צריך לזכור שלאזור דרום רצועת עזה יש עדיין מפקד שנקרא מוחמד סינואר, שהוא גם אחיו של יחיא סינואר, והוא עדיין מנהל את הזרוע הצבאית של חמאס ואת הפעילות של הזרוע הצבאית של חמאס בדרום רצועת עזה. לגבי שבנה עצמו, אז אני יכול לספר לך ממקורותיי ברצועת עזה שישראל כבר ניסתה לחסל אותו פעם אחת ולא הצליחה. הניסיון הזה היה לפני כמה חודשים. ועוד דבר מעניין, שני הבנים שלו חוסלו ונהרגו על ידי ישראל כבר בשבעה באוקטובר, בזמן שהם השתתפו באותה מתקפה נגד ישראל. פרופסור עוזי רבי, שבת שלום. אומר אליאור, הוא לא הבכיר במחתים, חוסלו כמוהו, והוא לא היחיד שמפקד על האופרציה שם. בכל זאת, האם מדובר בפעולה שיש לה משמעות, שיש לה ערך, במובן המקרו, במובן היכולת שלנו לגדוע את הכוח הצבאי של חמאס באופן משמעותי? במיקרו-טקטיקה כמובן שיש לזה משמעות, אבל זה צריך להצטרף לעוד הרבה מאוד דברים. צריך לשבור בסופו של דבר את האחיזה, כמו שאמר אליאור, שחמאס בדרום רפיח, ואין ספק שהעניין הזה של שבורה, השכונה הזאת והשכונות האחרות שם, זה בסופו של דבר כינים מאוד מאוד עמוקים של נוכחות ג'יהדיסטית כזאת, ושם באמת צריך לעשות את העבודה כדי לפרק את המעוז הרשמי האחרון של החמאס. זה לא אומר שבזה תם ונשלם, אבל ברור שמכאן, אם בעצם ישראל תתמיד ותעשה את הדברים נכון, אפשר יהיה להתקדם למקום אחר. תודה רבה, עוזי. מוקד ההתרחשויות השני היום, מעבר כאן למה שקורה בשטח, ובית הדין הבינלאומי לצדק בהאג, לאחר שמיעת הטענות של דרום אפריקה ושל ישראל, היום התכנס הרכב השופטים בשביל להכריע בשאלה האם